לשחוט איזה פרה או אמונה כלשהי, הם מפחדים לעשות. מפחדים לבדוק את זה. הולכים לשוחט. שזה? מה זה אומר? מבקשים למישהו שלא מפחד לשחוט את הפרה, להגיד לו תשחוט את הפרה. בזמן שאלה. זאת השאלה בעצם. נו, אז מה? שאני לא אומר עדיין, באופן כללי, גם כשאני מוקד. כשאתה רוצה כאילו, באמת, כאילו לקחת איזה אמונה כלשהי שיש לו, איזה אמונה אתה רוצה לשחוט? סתם, לא קשור. לא, בוא תן דוגמה. לא, תן דוגמה, בוא ניתן דוגמה. יש לך דרך אגב פרק בספר שנקרא לשחוט פרות קדושות או משהו כזה. אוקיי. שמדובר ספציפית על זה. כן, אני יודע. אבל עדיין, בכל זאת. טוב, משהו היה צריך לשאול אותי, אבל אני גם מפחד ללכת לשוחט. מה עשינו בזה? אני כמו להגיד לא טוב, תעצום את הלב ותשחט, אבל זה לא אומר כלום, אבל אני גם מפחד ללכת לשוחט שישחט. אז אני צריך ללכת לבקש ממישהו שיבקש מהשוחט לשחוט. אבל בסוף צריך לפעמים לקחת את הפרה ממך. טוב, מה הבעיה שלך לשחוט פרות קדושות? בואו נדבר על זה. אין לי בעיה לשחוט פרות קדושות. שום בעיה? שום בעיה? אוקיי, לך אין בעיה. מה אתה חושב שיש לאנשים בעיה לשחוט פרות קדושות? שמפחדים לשחוט. למה, למה? כלב שוחט מספיק חדש. אז מה? אוקיי, בואו נדבר על זה, נו, אז מה? אוקיי. אז אפשר לשחוט אותה עם מספרה, עם סכין יפני, משהו. אה, אבל דווקא סכין חדה. כן, חייב סכין חדה. למה? לא מספיק מספרה. מה? לא מספיק מספרה. למה, למה? לא מספיק. למה, כי יעוף עליך דם? לא, כי זה לא מספיק עמוק. אי אפשר להיכנס מספיק עמוק. לא, לא, אפשר, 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 עם מספריים אפשר גם כן. אתה חותך קצת, פותח, חותך עוד קצת, פותח, חותך עד ש... גם מספריים, אפילו עם גפור אתה יכול. כל דבר אתה יכול, אפילו עם כזה דבר, אתה יכול לראות בן אדם הרי כזה דבר. עם עת. בעיה. אה? לא, אתה יכול לשחיז בזה, אפילו... אז בוא נדבר על זה. אבל יש פה שכל מאחורי העניין. יש פה שכל, למה הוא צריך דווקא סכין חדה? כן, נו. אז מה אתה אומר? מה אני אומר? איך אתה שוחט פרה? הולך למדבר, לוקח סכין, מתחיל לחתוך. לא. בלי סכין חדה, בלי כלום. מה אתה אומר על זה? מה אתה חושב? אני חושב שאתה צודק. אז למה בהתחלה חשבת שאני לא צודק? יש שכל מאחורי ה... אני גם בהתחלה חשבתי שאתה צודק. לא, אז למה אמרת שאני צריך סכין חדה דווקא? למה הדגשת? למה הדגשת סכין חדה? למה חשבת? למה הדגשת? למה חשבת? איזה שכל עומד מאחורי, אבל וידוא הרגע לא קשור לסכין חדה. וידוא הרגע קשור לזה שהראש לא מחובר לגוף. זה הוידוא הרגע. אבל זה לא קשור לסכין. מה אתה חושב? מה יש מאחורי הסכין החדה? כל מיני דמיונות מסוימים. לא, למה אתה חושב שצריך דווקא סכין חדה? כדי שזה יימנע. למה? טרח וגמור. מה? טרח וגמור. למה? אני אראה יותר טוב. למה? יותר טוב למי? כי אתה... יותר טוב למי? יותר טוב לשוחט. למה? כי אתה... אם אתה רוצה לעשות את זה עם מספריים. נכון. אתה... מצד שני זה גם יכול להיות יותר טוב. למי? השחיטה יותר ארוכה ואתה ממש רואה כאילו... בסדר. בגידים, ככל שם. כן. לא, אז לא, בסדר, בוא נפתח את זה. בוא נפתח את זה. אז מה זה מייצג סכין חד? סכין חד, מה זה מייצג? הפסק של משהו. לא, ולמה סכין חד? לשחוט את הפרה הקדושה זה מייצג הפסק של משהו. אבל למה... לשחוט את הפרה הקדושה עם סכין חד, מה המשמעות של הסכין חד? למה לא סכין לא חד? למה לא סתם סכין מטבח? למה לא מספריים? כי סכין חדה היא יותר... למי? גם השוחט וגם המשחט. זאת אומרת שלא... אוקיי.
למה זה יותר פסול לשוחט ולנשחט? אז מה זה קשור לסכין? לא, אבל למה זה יותר פסול? מה? כדי לדעת, עוד פעם. זאת אומרת, אם אתה שוחט עם סכין... מה פירוש? מה זה פסול? פסול זה... מה זה נקרא יותר בפסול? יותר בפסול, יותר... פסול. אתה אמרת שזה יותר פסול לשוחט ולנשחט. למה הרבבת פה את הנשחט? אם המטרה היא זה לעבור לפרה הבאה, מה אכפת לך מהנשחט? נו, אז מה אתה חושב? אז מה עומד מאחורה? למה? ומה עוד צריך? כן, מה עוד צריך? אוקיי, לא צריך עוד כלום. למה צריך זווית מסוימת? למה? למה צריך זווית מסוימת? כי השחיטה היא מאוד מטעה. מטעה? מטעה. את מי היא מטעה? את השוחט. למה? הם לא מקצועים מספיק. למה? כי אם השוחט הוא לא מקצועי. הוא לא מרגיש בעצמו את השחיטה. זאת אומרת, הוא יכול לנסות כאילו. הוא לא מרגיש את ההפסק שלו. של האמונה, או של הפרה, או של... למה? הוא ירגיש, בסוף, כשהראש לא יהיה, כשהגוף יהיה, כשהראש יהיה פה הגוף שם, הוא שורף את הראש, זהו. אז שחיטה הסתמה בהצלחה. אם הוא מקצועי, אם הוא לא מקצועי. למה שחיטה זה מתאים? מי רוצה לפתח את זה? מה? לא, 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 אתה, אני רוצה איתך לפתח את זה, אף אחד אחר לא, אתה לפתח את זה, אתה אמרת, אתה תבין מה עובר לך בראש. אוקיי. בוא נפתח את זה. למה אתה חושב שאמרת שאתה רוצה סכין חדה ולעמוד בזווית מסוימת? למה אמרתי את זה? כן, איזה מחשבה עומדת מאחורה, מאחורי הסכין חדה ולמוד בזווית מסוימת, מה עומד מאחורה? כי כשאתה מנסה לשחוט באמת, אמונות, הכל מיני. לא, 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 לא אמונות, את הפרה. את הפרה, את הפרה. בוא נשאר בפרה. כשאתה מנסה לשחוט את הפרה? כן. ככל שאתה יותר, ככה אני רואה את זה על עצמי, ככל שאתה יותר ממוקד ויותר מנסה להבין כאילו את השחיטה עצמה, לא רק לנסות לשחוט כמו... אוקיי. זה לא הולך. זה לא הולך? לא הולך. אם אתה סתם מנסה לשחוט? קדום ברור. אם אתה סתם מנסה לשחוט, תראה לך אישית. זה לא הולך. אם אתה סתם מנסה לשחוט... סתם מנסה, כאילו שאתה לוקח איזה מחשבו, איזה משהו מסוים, שאתה בודק, בוא נהיה עם זה מנסה. אתה כאילו מנסה, נגיד, לחתוך בשר עם סכין של מריחה. משהו כפית. משהו כזה. משהו כזה. אוקיי, זה אם אתה לא ממוקד בלשחוט. לא, אני אומר כאילו... שאתה מבין כאילו... זאת אומרת, גם בשחיטה עצמה, אתה רואה עוד שחיטות של כל מיני דברים. זאת אומרת, שאתה לוקח איזה רעיון מסוים, אתה מנסה כאילו לשחוט אותו, אתה מגלה שאתה משוחט דברים אחרים, בלי שום קשר. כל מה שמחובר אליו, הוא וילדיו. וגם. מה? כן. מה שקשור לילדים שלו, מה שקשור למשפחה שלו, כל זה. בסדר שדבר הכל, כאילו. זה שחיטה אחת היא גם סוג של שחיטות שקורות כאן. נכון, נכון. ועדיין, כאילו, כדי ש... אני מדבר על שחיטה טוטלית, לא על... על דמי. לא, כן, לא על חצי כזה. כאילו שרוצים באמת לקחת משהו וגם לפוצץ אותו ולא להשאיר לו מזכר. אוקיי. אז למה אתה חושב שרצית סכין חדה? מה זה מייצג? מה זה מייצג יותר פסול לשוחט ולנשחט? זה לא מייצג, חזרת. לא, אני לא... תקשיב. כן, אני יודע, אני מנסה לגרום לך להבין את השכל שיש מאחורי ההתנגדויות במרכאות. אוקיי. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אתה אמרת איך לשחוט פרה קדושה. נכון. גם אנחנו מדברים על זה. אוקיי. עכשיו, אני... אתה אמרת סכין חדה, זווית מסוימת, יותר פסול לשוחט ולנשחט. עכשיו, אתה יכול להגיד חזרתי בי, סבבה.
אבל לא מעניין אותי שחזרת בך, אני רוצה להבין מה, אני רוצה לגרום לך להבין מה השכל שיש מאחורי המחשבות שקפצו לך רגע שהסכין תהיה חדה, שאני אעמוד בזווית מסוימת ויותר חסון. אני רוצה לגרום לך להבין מה היה לך בראש קודם. לא בגלל שאני חושב שאתה חושב ככה עכשיו, אלא בגלל שאני בטוח שאתה חושב ככה עכשיו. האמת? אתה מודע שלך, אתה עדיין חושב שרצוי שהסכין תהיה חדה ולעמוד בזווית מסוימת. אז אני רוצה לשלוף החוצה את ההתנגדות הזאת ולהבין מה עומד מאחוריה. האמת? מכמה עשור שאני מכמה? מכמה במה? בכל האמונות. רגע, ולכן מה? ולכן איך קשור נקמה לעניין? עוד פעם, כשאתה לוקח משהו שאימנת בו הרבה זמן, אתה מאמין בו, כשאתה רואה שאתה יכול לשחוק אותו, כאילו, אז זה מעורר בך עוד יותר זה. זאת אומרת, כאילו, מה עשיתי שם? עכשיו אתה צריך לשחוט את הצפים שלך. טוב, לפני כן, מה המשמעות של סכין חדה? כשאתה אמרת סכין חדה, מה אסוציאטיבית היה לך בראש? מה זה שיקף עבורך סכין חדה? למה? מה מייצג עבורך סכין חדה? מה זה אומר עבורך? אז אני אומר לך, זה מבחינתי, זה סוג של נקמה. נקמה? למה סכין חדה מייצג נקמה? אני דרך אגב, נכון? כי זה יותר מהר כאילו, אבל... כן. זה פחות, כן. אבל שזה חד, זה ממוקד, כאילו, אתה לא צריך כאילו... תסביר, עוד פעם, למה סכין חדה, אתה לא צריך מה? אני אומר שככל שהסכין יותר חדה, אתה יותר ממוקד, זה מעניין. זאת אומרת, אתה יודע בדיוק לאן ללכת. גם כשאתה מפחד לשחוט אותה, היא נשחדת לך בגלל שהסכין חדה. ואתה לא צריך כאילו להילחם גם עם המספריים וגם עם הפרה. אוקיי. אז מה זה סכין חדה בעצם? אז מה זה אומר? שמת לב ואמרת, אמרת שסכין חדה זה בגלל שאתה מפחד לשחוט אותה ולא צריך להילחם. אוקיי. לא מפחד. כי סכין חדה חושפת לך את המאבק בשחיטה. זה לא בשביל נקמה. בשביל נקמה היית אומר, אני אלחם בה ושהיא תרגיש טוב טוב את השחיטה. מה פתאום להרוג בבת אחת? תחתוך אצבעות, תחתוך עוד חלק, אצבע אצבע, וריד וריד, כאילו סנטימטר סנטימטר. מה, אתה במכה חותך את כל היד? אתה רוצה שהוא יסבול, לא? אז תחתוך עוד סנטימטר, עוד סנטימטר, כל פעם שרגיש את זה מחדש, ככה עושה. אני חושב שאני רוצה שהוא יסבול, כי הוא אינו מבחינתי שום קיום. למה אתה שאתה רוצה לנקום? לנקום? לא. אבל לא פה, כאילו. אז בעצמך למכור? למכור, זה סוג של נקמה עצמית, כאילו, שאתה מוקם בעצמך. אתה רוצה למכור בעצמך? לא, לא שאני רוצה למכור בעצמך. אבל זה סוג של נקמה שהפרה הזאת, כאילו, יכול להיות גם אצלי. לא שהיא אצלי בסופו של דבר, זה לא משהו חיצוני או משהו. וש... אתה פשוט גם, כאילו, לא משהו שאלות, לא משהו... אבל גם במספריים אתה יכול להשאיר שאריות. גם אם אתה עמוד בזווית עקומה אתה יכול להשאיר שאריות. כן, אבל במספריים אתה עדיין ממשיך לדבר עם הפרה. זאת אומרת, זה לוקח את עצמה, אני עושה לך הוא, ואתה עושה לה, ואני עושה לך הוא, ואתה עושה לא, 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 אתה יכול להתעלם. הפרה יכולה לדבר, אתה יכול להתעלם. אתה לא חייב להתעלם. עדיין, זה לא קל. זה לא קל להתעלם, כי אם אתה... כי אם אתה... אתה רוצה למקום, לא? אבל אם אתה מנסה להתעלם... לא. אם אתה מנסה, כאילו, יכולה... אם אתה מנסה, כאילו... אם אתה רוצה להתעלם מזה, אז תעלו לו לדבר איתה, בסופו של דבר. למה? כי היא יכולה להגיד לך, לא, תשמע, אני יכולה להגיד לך חלב, אני יכולה להגיד לך זה, אני רוצה להתנצל. זה המשמעות של סכין חדה. כן, כן, אבל אפשר בלי סכין חדה. בוא תחשב על זה, בוא נדבר על זה. בוא נדבר על זה. תראה, אתה שאלת אותי איך לשחוט פרות קדושות. עכשיו, כדי לדעת איך לשחוט פרות קדושות, אתה בעצם צריך להבין למה קשה לך לשחוט פרות קדושות. זה בעצם מהות העניין. עכשיו, דרך הסכין חדה, מפחד לשחוט, לא צריך להילחם, כל מיני כאלה, אתה בעצם חושף את הסיבות שבגללם אתה לא קשה לך לשחוט פרות קדושות. כמו לדוגמה, אני מפחד שאני אדבר איתה. אוקיי. אבל אני מפחד לדבר איתה. כי אם אתה לא שוחט מספיק מקצועי, אם לא למדת על השוחט המרכזי, אז זה בעיה, עוד מה, אמרתי לך. לא, אבל בוא תכן למה, אז מה?
אני כאילו רוצה להעביר חמסר הפוך. אם אתה רוצה לדעת ששחטת את הפרה, אתה צריך לעשות את זה עם מספריים. כי אם אתה לא מסוגל, אם אתה לא מסוגל להתאחזר לבקשת רחמים שלעזוב לשחטת אותה. תרנת בפוך בדיוק, בדיוק בפוך. אם אתה לא מסוגל להתאחזר אליה ולחטוף עצם עצם, וריד וריד, אחד אחד, וללחם, ולהיות מוכן, ולהיות מוכן לחטוף מכות מהפרה, תוך כדי מאבק. אם אתה לא מוכן, אתה עוד לא שחדת אותה. אתה מפחד, אולי אני פתאום ירחם עליה, אולי אני אתבלבל, אולי אני לא אצליח. אז אתה עוד לא סגור על עצמך. סגור על עצמך. בסדר, אבל אני בא להגיד לך שאת הפרה, אתה אמור לשחוט אותה עם מספריים. כי אם החלטת שאתה רוצה לצאת דרך הקיר, ויהיה לך רק מספריים, אתה לא תגיד, טוב, אין לי פטיש 10 קילו, אני נשאר. לא, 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 אני... עם מספריים אני אחפור בקיר עד שאני אעשה מנהרה ויצא. באמת? זאת אומרת שאתה לא תגיד, טוב, אני צריך להיות בזווית מסוימת, כלום, לא זווית מסוימת, לא סכין מסוים, כלום. אם אתה נחוש, אתה מבחינתך עם מספריים, אתה תחפור בהר עד שתצא החוצה. עוד שתמות. אבל מה אתה אומר? אולי בדרך אני אתעייף, אולי אני אתבלבל, אולי אני אצא מפוקוס, או מה שזה לא יהיה. מה אתה חושב על זה? מה אתה מבין? עכשיו, בוא תחשוב, כי השחיטה היא בעצם מתבצעת בתוכך. עכשיו, מה זה אומר לשחוט בתוכך? עכשיו, אתה יכול להגיד לשחוט ולשאיר במקרר. אתה יכול להגיד לשחוט ולשרוף את הגופה. ולא לזרוק אותה לים, בעתיל, להוציא לחלל החוצה. מה זה אומר בעצם? שזה לא משנה מה אתה צריך להשחיטה, כי זה שחדת אותו. לא, זה אומר שהשחיטה היא בתוכך במובן שאתה צריך להיות מסוגל להתעלם. אם אתה לא מסוגל להתעלם מבקשת רחמים, ממה שזה לא יהיה, אז אתה לא מספיק שחדת, עדיין הפרה בתוכך. אם הפרה עוברת לך ברחוב ואתה אומר, רגע, לא נעים לי, אולי לא בסדר, אז עוד לא שחדת את הפרה. זאת אומרת שהווידוא הריגה הוא לא על ידי הסכין החדה. סכין חדה זה לא וידוא הריגה, כי עוד חי במחשבה שלך. לא, אני אגיד לך עוד משהו, זה הסכין חדה. אתה הבנת מה אמרתי? הבנתי מה אמרתי. כן, אבל גם מבחינת סכין חדה אני גם רואה, אני כאילו גם רואה איזה שניגיון. כי... סכין חדה, כי אם השופט מספיק חכם גם לא להקשיב לעצמו, זאת אומרת, הוא אומר, עכשיו אני שוחט אותה ולא מעניין אותי כלום. לא, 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 לא. אם הוא לא מקשיב לעצמו זה בעיה, הוא צריך להקשיב לעצמו ולהתמודד. אה, כי הוא בורח מעצמו, לא בא לו לשמוע את המחשבות של עצמו? לא. זה מה שאמרת, שהוא להקשיב לעצמו. אני אומר את זה כאילו עוד פעם. כשאתה מקבל כאילו שכל משוחט אמיתי ואתה בא לפרה שלך ואתה מנסה לשחוט אותה, אם אתה מתחבר לשכל של השוחט האמיתי, אתה גם יכול להיות רחמן ולשחוט. אתה גם יכול לא לשחוט את הפרה. אתה יכול גם לא לשחוט את הפרה, כן. אבל היא עדיין מטיילת בך, כאילו, אז לא עושים לזה כלום. אוקיי. זה מה שאני אומר, תהליך השחיטה, זה לא בריחה. אני לוקח את זה כאילו שאם אתה לוקח באמת שכל מהשוחט האמיתי, מהשוחט המקורי, אז אתה יכול לשחוט להיות רחמן, כאילו, לבוא, תשמע, סכין חדה, תשמע, היינו חברים עד היום וזה, אבל אני אוהב אותך, אבל ביי, כאילו. אחרי שהיא נשחטת, כאילו, אתה רואה שהיא לא הייתה קיימת לך. סכין חדה היא גם, לפי דעתי, הרבה יותר יהיה למספרים, אתה רואה איך אתה לוקח את זה בהתחלה. תגיד לי. כן. מה אתה חושב? מה האמת? מה האמת? אני לא יודע, זה אני שואל אותך. מה התכונה שאתה חושב שנדרשת משוחט? בוא נדבר באופן כללי. משוחט? אתה יותר מדי מרוכזת למה שאני מדבר. אני צריכה לשמוע גם רעשים בחוץ. באמת? אתה אומר לך, בדיוק עושה מה קרה לך בהתחלה. לא, לא, תשאיר את זה, כן. דיוק. איזה תכונה נדרשת משוחט? דיוק.
למה? למה אתה חוזר על זה כל פעם? לא נכון, למה צריך דיוק? למה צריך דיוק? האם באמת שוחט צריך יכולת של דיוק? הוא לא צריך יכולת של דיוק. לא, אפשר גם לשחוט אותה בצורה לא מדויקת. מי אמר שצריך דיוק? אם אתה... זה אפשר לדרוש. לא, שאלה מה האמת, האם באמת צריך דיוק? כן, אבל אפשר להגיד לך? נו. יש פה עניין של גם עלות מתועלת. אתה יכול לשחוט אותה ולחתוך את הפרסה. שעתיים לנסות לחתוך את הפרסה, ולא רק עם זה, היות ונשחט, ולקבל איזה וידאו בראש. אני רגע אחד לא רוצה לצאת מפוקוס, אוקיי? בוא לא נצא מפוקוס, בוא נמשיך עם מה נדרש משוחט. מה נדרש משוחט, לא עלות מול תועלת. אה, דיוק, אתה יודעת איך בדיוק לעשות את זה בצורה הכי יעילה? למה? רגע. אתה רוצה שיתעמוד מהר, יש את הבא בחלוף. דיוק. לא, אני רוצה שהוא ייתן את ההסברים שלו. כשהוא אומר משהו, שהוא יביא את הסיבה שהוא רוצה שזה יהיה מדויק. עכשיו, אני מלא סיבות למה צריך דיוק. שהוא יגיד למה הוא חושב שצריך דיוק. אוקיי. כי מאחורי הדיוק יכול להיות הרבה שורשים. מה זה מייצג אצלו דיוק? בדיוק. אני גם יכול לתת עכשיו הרבה הסברים למה דיוק, למה צריך חוסר דיוק, למה צריך כן דיוק, אפשר להביא. כשאתה אמרת דיוק, מה עומד מאחורי האמירה הזאת? למה אתה חושב ששוחט צריך דיוק? אני גם חותר אצלו לזה משהו מסוים בכלל. אז אנחנו, יש מסלול. אוקיי, כן, דיוק. למה אתה חושב ששוחט צריך דיוק? שהוא לא ימות שחת כוחה. קיבלת התראה הראשונה. כרטיס צהוב. הוא צודק. מה? הוא צודק כמו שם. שלא תמות. לא אכפת לי מה הוא אומר, תגיד מה אתה חושב. לא, אבל גם אם מבטא את מה שאני. ש. שלא תמות, זה יחד עם הפרה. למה שלא תמות ביחד עם הפרה? למה? לא מדויק. אז מה? אתה יודע איך לעשות את זה. מה? לא, לעשות את זה אתה יודע, צריך שהראש יהיה פה, הגוף יהיה פה, זה יודעים איך לעשות. איך לעשות ידוע. אבל למה צריך דיוק? למה שאתה מותח יחד עם הפרה? לא הבנתי. אולי הפרה תנשוך אותך? לא. למה שתנשוך אותך? תקשור אותך. אני נושא אתה רואה שנשאר. אני מגישים את זה. מה, אתה לא יכול להתמודד איתה? מה עשית מודדת? כאן אתה מודדת. אבל אם אתה לא תתמודד איתה, אבל אם המוות לא יהיה איתי, אתה לא התמודדת איתה. אם אתה תשחט אותה בבת אחת, אז אתה הגעת לאחדות השקרית. אם אתה שוחט בבת אחת, אתה כאילו שוחט אותה על ידי אמונה, לא על ידי שכל. אתה במכה אחת, אתה מדלג על כל ההקדמות, אומר, או, הנה אני בסוף, שחטתי, אבל לא באמת שחטת, מה שחטת? נשאר חוד באמצע המון מהתמודדויות שלא התמודדת, לא התמודדת אחד. אם אתה רוצה להיות בטוח שהפרה לא תופיע לך בחלומות, אתה צריך להתמודד עם כל הטענות שלה, טענה. עם כל הטענות שלה אתה צריך להתמודד. מה אתה חושב? מה שוחט עוד? אז רגע, אתה חושב ששוחט צריך דיוק? למה שוחט צריך דיוק בעיניך? תשים לב שהדיוק, עוד פעם ששאלתי לך למה שוחט צריך דיוק, אתה עוד פעם אמרת כדי לחסוך סוג של מאמץ. זה גם מה שהוא אמר, לחסוך מאמץ. השאלה היא למה לחסוך מאמץ? האם זה רק כי אתה כל כך רוצה להגיע לסוף, או מאות סיבות? פשוט קשה לך להתמודד, אז אתה אומר, טוב, יש לך סכין יותר מהירה. לא, התהליך זה תביא את הסכין, קח סכין פחות מהירה, עכשיו אתה תמשיך. אם אתה רוצה להשחיל, זה מה שאתה אומרת. בדיוק. אתה לא יותר ברור, אני לא שומע משפחות. מה? אתה לא קרא שום דבר. הלאה. מה שוחט עוד צריך? מה שוחט לדעתך? איזה תכונות שוחט צריך? חוסר רגש? כן. למה חוסר רגש? הוא רגשן מדי. הוא לא יוצא לפגוע בפרק. למה? הוא גם לא רוצה לפגוע במשפחה שלו, המשפחה שלו רעבה. בסדר, אני אבטל לך היפוך. הלאה, אתה. מה אתה חושב ששוחט צריך? גם רגש. אני אומר חוסר, אני אגיד לך גם רגש. איזה רגש? להרגיש משהו שוחט. מה להרגיש? להרגיש משהו שוחט. כי זאת אומרת, אם שחטת אותה בעיניים עצומות ולא הסתכלת,
זאת אומרת, אולי לא שחטתי אותה טוב. אולי בלבלתי, אולי רק דמיינתי ששחטתי אותה. הסכין הייתה חדה מדי, אני לא יודע אם בכלל שחטתי אותה. אולי רק חשבתי, אני לא הרגשתי ששחטתי. אז מה שוחט צריך לדעתך? איזה תכונות נדרשות משוחט? שיבינו את הפרה. שיבינו? שיבין את הפרה. שיבין את הפרה? למה הוא צריך להבין את הפרה? עכשיו, שוחט. שהולך ושוחט בשר, איזה תכונות הוא צריך להבין את הפרה? כן, הוא מבין את הפרה. לא, זה חלק 6, זה חלק 4, זה חלק 8. אז הוא לא מבין את הפרה, הוא מבין את מה שהוא רוצה מהפרה. כן, בסדר. בסדר, אוקיי, אוקיי, אוקיי. זאת אומרת, להבין את מה שהוא רוצה מהפרה. להבין את מה שהוא שוחט. זאת אומרת, כאילו לראות בעיניים שלו, שהוא שוחט את זה. מה עוד שוחט צריך? בסדר, מה עוד שוחט צריך? תראו, בן אדם ששואל אותי איך לשחוט פרות קדושות, יש לו בראש תפיסה לגבי שוחט, שחיטה, פרה קדושה. עכשיו, המטרה היא זה לא. עכשיו, אפשר להביא מלא פירושים על מה זה שחיטה. ואני רוצה את הפירושים שלו לדון בהם. מה אתה חושב, למה אתה חושב ככה, מה זה מייצג עבורך. אוקיי. תהיה מורזים בשחיטה. מה? לא, כי צריך לתת תשובה לשאלה שלא לגבי השחיטה. כן, כן. הקושי שלו לענות זה סוג של פרה קדושה שהוא צריך לשחוט אותה? גם סוג הלענות? גם סוג של, כן, סוג של. אז אם יש לך גם למה, מה אני חושב שאני רוצה לשחוט מהר ואני גם רוצה להבין את השחיטה. אתה גם רוצה? להבין את השחיטה. השאלה היא למה אתה רוצה לשחוט מהר? להבין, מה אתה רוצה יותר, להבין את השחיטה או לשחוט מהר? אם היית יכול, מה אתה מעדיף יותר, אם זה או זה או זה? להבין. יפה. אז למה אתה רוצה לשחוט מהר? אז אנחנו מדברים על זה עכשיו. אנחנו מדברים, למה אתה רוצה בפסון, בזווית מסוימת, בסכין מסוים, בחליפה, נלווה, מה קרה? איזה עוד תכונות, נדרשות? מה השוחט? איזה תכונות? אתה יודע מה מצחיק? נו? יש משהו פתאום מצחיק אחד זה. הבנתי שהפרה הקדושה שלו זה בעצם מה שהוא חושב על השחיטה. לא, זה אחד מהפרות הקדושות. אחד מהפרות. כאילו זה שאתה, יש לך רק צורה אחת בראש איך לשחוט, זה עצמו פרה הקדושה. זה מה שאני אומר לי. אני גם מבין את זה. עוד פעם, מה השוחט צריך? מה הוא צריך? אני אהיה עצמו את החשובים להשחיטה. מה השוחט צריך? לא יודע, מה שאתה צריך. תחשוב, צריך עוד פרות קדושות. מה? פרות קדושות נגיד. לא, איזה תכונה, אוקיי. איזה תכונה שוחט צריך? תראה, בפשיטות, מה שוחט עושה? מה הוא עושה? מה הוא נותן? מה האוטפוט שלו? שוחט. לא, מה הוא מייצר? בשר. אוקיי. יפה. עכשיו, למה אנשים לא אוכלים בשר? מאיזה סיבות? כי הם אוכלים על הרחמנות. נגיד לכם, רחמנות, איזה עוד? התחשבות. סתם נגלים. למה נגלים? יש אנשים שסתם נגלים. ממה? מהאדם. נגלים מהאדם. אם זה בשר בלי דם? זה נגלם מהבשר עצמו. למה? אם זה בשר של דגים? הם יאכלו. אם זה פרי בצורת בשר? אם זה מרק בשר? הם גם לא יאכלו. למה? אה? כלום? יש ויש. כן? אוקיי, עכשיו תראה, ההתנגדויות, הסיבה שאנשים רוצים להיות צמחוניים, בן אדם צמחוני לא יכול להיות שוחט, בדרך כלל. הגיוני? יפה. אז אני אומר שדרך הסיבות שאנשים לא רוצים, שדרך הסיבות שאנשים לא אוכלים בשר, דרך זה אתה צריך להבין שהשוחט הוא צריך להיות בהפך של הסיבות האלה. כי הוא מייצר את הבשר. מה הסיבה המרכזית שבגללה אנשים לא אוכלים בשר? מה זה אומר? סוג של רחמנות. למה סוג של? כי זה סוג של, לא באמת. אה? כי זה סוג של. לא, אוקיי, אז מה שוחט צריך? מה התכונה הדומיננטית של שוחט? כי אם הוא הרי מה לא באמת רחמנות, הוא היום בקצביה, כל היום, אני לא יודעת שאתה רוצה. לא, נכון, נכון, נכון. אז מה התכונה ששוחט צריך? רוצה. למה אתה מתערב, תגיד לי?
פה. אז מה? אתה חושב שאתה פה, תן לי לדבר איתו. נו? צריך גם לדעת להקיס דם, מה זה אומר? מה זה אומר לדעת להקיס דם? לא בבית ספר לרפואה? בבית ספר לשחיטה, לפחות. מה זה לדעת להקיס דם? לדעת להקיס דם, אתה ניגש לפרה, מכניס את הסכין מספיק עמוק, זה מקיס דם, לא משנה איך. אתה לא שוחט, אתה רוצח. עכשיו אתה תגיד לי שוחט. לא, אז למה שוחט צריך לדעת להקיס דם? מה זאת אומרת לדעת להקיס דם? השוחט הקלאסי, כמו שאנחנו מדברים עליו, כן? הוא יודע איפה לבוא, אין לבוא. למה? למה הוא צריך את זה אבל? ואם הוא לא יודע מאיפה לבוא, אין לבוא. אז הוא לא שוחט. מה? אז הוא לא שוחט. אז מה לעשות, להישאר רעב? לא. נו? אז הוא לא שוחט, זה יכול להיות בפעם. עכשיו אני אגיד לך את התיאוריה שלי. ואם אין לו אקדח, ואם אין לו אקדח על כדורים? שישים אותו בגביל, שישים לא עושה את זה רכב או משהו. בסדר, אבל הוא צריך לעמוד לידה, ואז אולי הרכב נפגע גם בו. זה יכולה לברוח. חוץ מזה, יכול להיות שהבשר כבר לא יהיה טעים, מתערבב עם שמן או משהו. נציגי. חלקי פלסטיק. חוץ מזה, גם לא בטוח בכלל שאפשר לעוד פרה, יכולה להיפצע, ממש התעמות. אני אגיד לך משהו. בשכל שאתה מעביר לנו? שמה? בשכל. שאתה חושב ש... שאני חושב ש... נו, כן. אתה מגיע בסופו של דבר ליש ולאם. כאילו, למרכז. ככל שנסים כאילו להבין את זה, אתה מגיע לאחור. כאילו, זה מין כזה, זה משהו, זה משהו מאוד ספציפי, שאתה צריך להבין אותו. ויש לך מיליון ואחת תירוצים, למה לא להבין? שהם הפרות הקדושות בעצם. זאת אומרת, אתה יכול כאילו... אתה יכול באמת להאמין סתם באיזה משהו מסוים, כאילו, לא יודע, סתם דוגמא, הייתה איזו תאונה פה, או ש... כל מיני לבושים של צורות מסוימות, שהן עדיין משפיעות. זאת אומרת, אתה יודע את המטרה, ואתה עדיין צריך לעבור דרך הלבושים שלך. כאילו, זה לעבור ממש בפנים, זה לא כאילו רק במחשב. צריך לחוש את זה. לזרוק אותם, לחוש את זה, כן, ממש. תראה, ברבי נחמן הוא מספר שהיה רב אחד שלפני שהוא מת, זה כתוב בגמרא, שהיה רב אחד לפני שהוא מת, אז התלמידים שראו, התלמידים שלו ראו שהוא בוכה. אז שאלו אותו, למה אתה בוכה? אז אתה צדיק. אז הוא אמר להם, תראו, אני מפחד אולי להיכנס לגיהנום, אני לא יודע, גיהנום הוא גן עדן. אז אמרו לו, מה, אתה כל כך צדיק, וזה, איך יכול להיות שאתה מפחד? אז הוא אמר להם, תראו, אלוהים, לכו תדעו כמה הוא הקפיד איתי, משהו כזה. בכל מקרה, רבי נחמן, שזה בעצם אומר שלא משנה כמה צדיק תהיה, עדיין מפחד להיכנס לגיהנום, אז מה עשינו? וזה לא משנה. בכל מקרה, רבי נחמן אומר משהו אחר, שבדרך לגן עדן, אתה חייב לעבור דרך גיהנום, בכל מקרה. כאילו אין אפשרות להיכנס ב... אין אפשרות להיכנס ישירות לגן עדן, אתה חייב בכל מקרה לעבור דרך גיהנום. עכשיו, כשאתה בא לפה, אליי, לצורך העניין, אז אני נותן לך קרם הגנה, שכפץ, משהו, אתה מבין? אבל אתה חייב לבוא בגיהנום בדרך, אין קיצור דרך. אלא אם כן, אתה אומר, לא רוצה להגיע לגן עדן, ואז אתה יכול לשאול איפה שאתה. זה גם אופציה. כל זה אופציה. עכשיו תראה, בכל מקרה, בסופו של דבר, אם אתה אדם דתי, רגיל, אז אתה צריך שהשחיטה תהיה שחיטה כשרה. יפה. מה זה שחיטה כשרה? עם סכין כזה, עם מפה, עם שם, מה? סיפורים ועניינים. אבל אם אתה אדם הגיוני, אז מה שחשוב לך שהאוכל יהיה טעים. שחיטה כשרה, שחיטה טמאה, לא מעניין בכלל. אני רוצה לאכול, לא אכפת לי באיזה צורה צורבת את זה. עכשיו, האריה כשהוא רעב, אין אצלו שחיטה כשרה, שחיטה לא כשרה. הוא בעיקרון, הוא באינסטינקט קודם כל מתחיל לאכול. הוא רואה חיה, הוא רעב, קודם כל הוא מתחיל לאכול. עכשיו, כשהחיה מתחילה לברוח, אז הוא אומר, טוב, צריך להרוג אותה קודם. אז הוא הורג אותה קודם. לכן בעיקרון, הוא מתחיל להרוג אותה לפני שהוא מתחיל לאכול אותה. אבל זה רק מחוסר נוחות שהיא לא תזוז. אבל מבחינתו אין לו בעיה, הוא מתחיל לאכול. כי כאילו... עכשיו, עובדתית, בוא ניקח דוגמה. אם נגיד עכשיו באריה עודף אחרי, מה הוא עודף? זברה. זברה. ומה הוא יעשה, לאיפה הוא יקפוץ? לצוואר. כדי להפיל אותה, כדי לשבור את זה, להרוג אותה, ואז להתחיל לאכול. אבל אם האריה הולך, ויש זברה פצועה שנפלה, והוא רעב, מה הוא עושה?
והוא רעב, מה הוא עושה? מתחיל לאכול. הוא לא אומר, אני קודם צריך להרוג אותה. אני רעב, אני אוכל, אין לי מושג מה הייתה בכלל, זה לא מעניין. הוא לא, עובדתית, אמת או לא אמת? הרי הולך, רגע, סליחה, סליחה, קודם שחיטה כשרה, בבקשה, איפה את? נהרוג, את מתה? אוקיי, בוא נתחיל לאכול. זה לא מעניין אותו בכלל. הוא רוצה לאכול. לא אכפת לו מהזווית, מהסכין חדה, לא, הוא לא צריך בכלל לשחוט אותה. הוא רואה את זה פשוט בגלל הנחות. מה? הוא רואה את זה בשביל הנחות. כן, לא, אני רציתי להראות שהוא רואה את זה בשביל הנחות. זאת אומרת שמבחינתו הוא ממוקד המטרה. הוא רוצה לאכול. עכשיו, לכאורה, זה שיא האכזריות. עכשיו, בדת, אומרים לך, אתה צריך לשחוט אותה ככה, לשחוט אותה ככה. סיפורים. למה? בשביל להשקיט את המצפון. כאילו, לא נעים, אתה יודע, אתה סתם שוחט, אתה מבין? אז אומרים לך, זה. בכל מקרה, מה שזה בעצם אומר, עכשיו, מה שזה בעצם אומר, שאתה, עכשיו, מה, אתה מסוגל לצורך העניין ללכת לאכול חיה תוך איזושהי חיה? עכשיו, הסינים לדוגמה, הם ככה הם עושים דרך אגב, בפועל, במסעדה. אתה מקבל, נגיד, דג או חיה שהיא חצי חיה, אתה אוכל אותה תוך איזושהי חיה. עובדתית, היום בכדור הארץ, בצד השני, יש מסעדות כאלה. אתה אוכל, דגים כאלה. נכון, שכאילו הורגים, כאילו מתגנים אותו רק חצי. אבל מה שאתה רוצה לאכול מתגנים, אומרים בוא נחסוך שמן, למה אתה את הצד השני לתניין? עכשיו, למה אנשים לא אוכלים דג כזה? כי זה נראה להם אכזרי מדי. עכשיו, אז זה סוג של מרמה עצמית, למה? כי אם תחתוך לו את הראש, ולא תראה את הראש, אז מה, הוא לא היה חי קודם? מה אתה, זה? אם הוא לא זז, אז הוא לא חי, אבל הוא זז לפני שנייה. כאילו, זה סוג של שקר עצמי כזה. עכשיו, מה אתה אומר? מה אתה חושב על העניין? ואיך זה קשור לפרות הקדושות שאתה רוצה לשחוט? מה? צריך להקל את זה. טוב, עכשיו אנחנו מעקלים, דבר. אם אתה יכול להתקרב את הפרות, צריך לשתות פרות? אם אני יכול להתקרב את הפרות? כי... מה אתה יודע בכלל? אני שואל אותך. תקשיב, יותר טוב שלא תחשוף את מה שאתה לא יודע, אז אם תשתוק, תחשבו לה, אתה יודע. אמרת שהבסיס של המרות שלך זה... לא, אכפת לי מה? אתה רוצה לדבר, בקש רשות קודם. הלאה, תמשיך. כשה. שובד פרה לפעמים, שחטת אותה, ראית שהיא מתה, ראית שהיא מתה, ראית שהיא מתה, כאילו אתה... לא בא עוד פרה. בא אותו פרה! כן, אותו פרה חוזרת. זה מה שאני אומר, כאילו. כי אתה יודע למה? כי אתה שחטת אותה עם סכין חדה מדי. מספריים? לא, כן, הסכין חדה, אתה עשית... זה כמו נגיד לנסות לחתוך מים. בסדר, סכין חדה. אתה רוצה שהשחיטה תהיה מהירה כמו לחתוך מים. בסדר, אבל אז גם, אתה יודע, אז אתה לא באמת יכול לחתוך את המים. את המים צריך לייבש אותם, לסבול, לידות אותם, לא יודע מה, אי אפשר לחתוך מים. רק נצטרך אלף, נגיד סכין חדה, באופטימלי, היא צריכה לחתוך אותה, לשחוט את הבמה כמו שאתה חותך אוויר, נגיד. 0% התנגדות. אבל אם אתה חותך את הפרה ב-0% התנגדות, אז היא נשארה שמה, היא גם נשחטה, אז היא חוזרת עליך. זאת אומרת, שאם הפרה היא נגיד בגודל X, אתה מוריד את הראש שגם כן לא מספיק טוב. אתה צריך סנטימטר, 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 עוד סנטימטר, עוד סנטימטר, עוד סנטימטר, ככה לשייף. כן, בדיוק לשייף, אחד אחד לשייף. לא במכה אחת תחתוך באמצע, לא, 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 לא. אחד, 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 עוד שכבה, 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 ככה, אחד, אחד, סיב, סיב. מה אתה חושב? מה אתה אומר? אני חושב שזה באמת, זה הרעי. מה? שאתה מילה זאת אומרת. גם אחרי השחיטה, אני יודע ששחטת אותו טוב, אני יודע שאתה הכל טוב, ואתה רואה שהיא מתה, כאילו. אם היית שוחט פעם אחת, כן, או שנגיד יש לה כמה נשמות במרכאות. זאת אומרת, היא מתה, יש איזה בעל חיים שהוא נגיד התרנגול, הוא לפעמים ממשיך, הגוף שלו ממשיך לזוז, גם אחרי שרדת את הראש. כן, נכון, נכון. אתה מוצא שהשוחט מת והפרה חיה. הפחד, לא, זה לא יחד.
אה, אכפת לך ממנו בכלל. עכשיו, אתה אמרת קודם לגבי הפסון. יותר פסון לשוחט ולנשחט. מה שאתה בעצם כאילו מבטא, שאתה כאילו רוצה לא להתלכלך. כאילו, עזוב, אין לי כוח ללחם עם הפרה, לך לדע, אולי באמצע היא תהרוג אותי, אולי תשכנע אותי לא להרוג אותה, אולי אני חלק להביא לה בכלל תחבושות, אולי אני אקח אותה לצער בעלי חיים, אתה כאילו לא רוצה את ההתעסקות, לא רוצה את התהליך. זה לא התהליך, זה כמו... את ההתמודדות, את ההתמודדות. לא רוצה שזה יחזור את זה. ההתמודדות לא אכפת. אבל אני לא שכות שאני חושב, אם עכשיו יגידו לי, הפרה צריכה להישחט 20 שנה. ב-20 שנה אני צריך לשחוט את העניין הזה. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? מה הכוונה? השחיטה אמורה להיות 20 שנה, ואחרי 20 שנה סתם נגמר. היא התענות. אני אומר עכשיו שאני 20 שנה לשחוט אותה, אני מוצא. השחיטה, אני אומר לך, תתעלם, השחיטה תיקח בין יום ל-3 טריליון שנה, תלוי בך זה. יש זה תהליך סופי, זה לא תהליך אין סופי, הוא סופי. ברור שהוא סופי, כן. אבל אתה צריך לעבוד מסודר. עכשיו, בוא תן לי לך משהו נוסף, אוקיי? אתה רוצה לשחוט את הפרה. איזה פרה, ושרה, אני מדבר רק איתו, איזה פרה תישאר גם אחרי שתשחט את הפרה? הקדושה. מה? הפרה עצמה. לא, הפרה הקדושה, גם אחרי שתשחד אותה, תשאר עוד פרה קדושה אחרת, אפילו תיוולד פרה קדושה חדשה. עכשיו במרכאות, היא לא באמת קדושה. לא, אבל אם גם אתה לוקח פרה קדושה ואתה שוחט אותה, כשאתה שוחט אותה, אוטומטית נולדת פרה קדושה חדשה. איזה פרה קדושה תיוולד מיד בשנייה שתשחד את הקודמת? אתה פרה בצורה אחרת. לא. פרה, נגיד ששחטת אותה עד הסוף. אוטומטית תיוולד פרה חדשה אחרת. איזה פרה תיוולד? האמא של הפרה הזאת. זאת אומרת, משהו יותר שורשי. פרה הרבה יותר מורכזת. אוקיי, ובוא נניח שהרם קדם את הפרה יותר שורשית. עד אמא שלה. לא, עדת את כל האמאות. אין יותר זה. אבל עכשיו יש פרה חדשה הופיעה פתאום. נגיד, הלכת לעדר, את כל הפרות הרגת. נשארת לבד, אתה אומר, או, הנה, שרדתי את כל הפרות, אתה עושה סיבוב, אין פרות. פתאום בסיבוב השלישי, פרה חדשה נמצאת פה, מאיפה יופיע? אז אומרים לך, זה הרוח של הפרות, יצרה פרה חדשה. אז אתה אומר, רגע, הפרה הזאת איפה הייתה קודם? אומרים לך, קודם היא לא הייתה. כששחטת את הפרות הקודמות, היא נולדה. מה שאני אומר לך, שלשחוט פרה קדושה, גם זה עצמו פרה קדושה. זאת אומרת, הרצון לשחוט את הפרה הקדושה בעצמו, הוא עצמו סוג של פרה קדושה. לדוגמה, נגיד שלך יש אמונה, למישהו יש אמונה שאומרת ש... לכעוס זה רע. אוקיי, ואז הוא אומר, בוא נשחט את הפרה הקדושה. בוא נחשוב שלכעוס זה טוב. נשאר נודע, פרה קדושה חדשה. הפרה הקדושה שאומרת, תקשיב, אתה צריך לשחוט את הפרה הקדושה. גם זה עצמו, גם להגיד אני רוצה לשחוט פרה קדושה, אתה כאילו נולד לך ההפך, כי אתה נאחז בהפך. כשאתה מבטל אמונה אחת, אתה בעצם נאחז באמונה הפוכה שלה. זה מה שאתה אמרת קודם, כדי לשחוט פרה קדושה אחת, אתה צריך פרה קדושה אחרת. כי אתה שוחט פרה קדושה אחת, למה פרה קדושה אחרת? אתה הבנת את הכוונה? מה הבנת? שאתה בעצם השחיטה בעצם. כן, כי אתה בסך הכל אתה בהפך, אתה נאחז בהפך. כאילו, אותו דבר רק הפוך. אז מה עושים? מה עושים? האם בכלל אפשר לעשות? כי כל פרה שתשחט, אתה בעצם נאחז בהיפוך שלה. אז מה עשינו פה? בעצם אני צודק לשחוט את כל הפרות הקדושות. בבת אחת. עכשיו, בוא נגיד לך מה אתה צריך לעשות מול עצמך, ברמה הפרקטית. מה שאתה צריך לעשות מול עצמך, זה ברגע שאתה רוצה לשחוט פרה קדושה, במקום לבדוק איך לשחוט אותה, תשאל, תעצור רגע רגע רגע, לא רוצה לשחוט אותה, אני רוצה להבין למה אני רוצה לשחוט אותה. שזה עוד יותר קשה להתמודד תכלס. כאילו, אם נגיד מישהו מציק לך, אתה רוצה להעיף אותו ממך,
אז אם אני אומר לך, אוקיי, אז להעיף אותו זה קשה, אבל לבדוק למה אני רוצה להעיף אותו, זה עוד יותר, ולהתמודד עם למה אני רוצה להעיף אותו, זה עוד יותר קשה. אתה מסכים איתי? מה אתה מבין? למה? תסביר, תן דוגמה נגיד. כי זה... כי אתה מגיע פה לשורש הבעיה שלך, לשורש השחיטה, כאילו, מה שהביא אותך מלכתחילה... לרצון לשחוט, בדיוק, בדיוק, בדיוק. כי אם אתה לוקח את הפרה, ואתה שוחט אותה, הרי פרה זה רק צורה. זה צורה שמציקה לך בגלל איזו התמודדות פנימית. אבל אם אתה תשחט את הפרה, אתה לא פתרת את הרצון לשחוט את הפרה. הרצון לשחוט את הפרה עוד קיים, הקונפליקט קיים בכוח, אם לא בפועל אז בכוח. רבי נחמן אומר שאדם אסור לו להתגרות ברשעים. יש משפט כזה. מה כתוב בספר? בוא נקרא משהו. איפה זה כתוב? כן, לא, לא, אבל יש לו משהו אחר. יש לו, כן, אלא אם כן הוא צדיק, אבל לא סתם צדיק. למי, מה זה נקרא להתגרות ברשעים ומה זה לא להתגרות ברשעים? מי יש לו רעיון? איפה זה נמצא? יש, יש, יש פה משפט. סתם, בוא תראו. קודם כל זה נמצא בתורה ח' בליקוטי מוהר"ן, חלק א', תורה ח'. החיסרון הוא מחמת הבנות. רבי נחמן אומר ככה, אך להתגרות ברשעים, מי שרוצה להתגרות ברשעים, מה זה אומר להתגרות ברשעים? זה אומר... לא, במובן, לא, לא. מה זה אומר להתגרות ברשעים? הכוונה היא שיש משהו שמפחיד אותך, לעשות אותו דווקא, לדוגמה. זה נגיד נקרא להתגרות ברשעים. או במובן נוסף, מה זה להתגרות ברשעים? הכוונה, אם נגיד יש לך איזה תאווה, שאתה לא רוצה אותה, אז מה שרוב האנשים עושים פשוט בורחים, יוצאים מהקונפליקט. רבי נחמן אומר, לא, אני אתגרה ברשעים, אני אהיה שם, ואני בכוונה אתגרה בו, כאילו אני... והחוצה תוקף המלחמה. כן, לא, לא לברוח החוצה, לא נגיד, טוב, עזוב, אין לי כוח להילחם, בואו נשים פצצת אטום. לא, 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 אחד אחד, בנדה בנדה, נכון? איך לומר? זנגה זנגה. זנגה זנגה, נעבור חדר חדר עם הסכין, כמו אצל העצם בסוריה. לא מפגיזים מרחוק, אנחנו נעבור אחד אחד, ילד ילד, עם עסקים, מסודר, נשים, נצלם, נשלם, נעלה ליוטיוב, הכל מסודר. אין פה, תראה, הם התבלבלו, בטעות, לא ראו, לא, לא, נכנסו, ראו, בדקו, איך קוראים לך? יפה, אתה הבן שלו? כן, ארוב, זהו. אתה רוצה שנערוב אותו? לא. אתה בטוח שלא? כן, יפה, עכשיו נערוב אותו. לא מעניין, ככה. רבי נחמן אומר להתגרות ברשעים, עכשיו לפני שאני מקריא את זה, יש לרבי נחמן מקום אחר שהוא אומר שלהתגלות, מי שרוצה שיתגלו לו סודות התורה, הוא צריך, בואו תראו, אני אקריא לכם משהו אחר שהוא לא פחות מעניין. מה אתה אומר? לא הקראת פה, מה אתה אומר? כן, לא, אני תכף אקריא, בסדר, לא, יש משהו אחר שהוא לא יברח. באמת, בסדר, אני שמח שאתה במתח, זה טוב שאתה במתח, כך אתה סובל עוד קצת. שאל, שאל. זנגה, זנגה. אוקיי, עכשיו, איפשהו... איפשהו, רבי נחמן אומר, איפה הוא אומר? אני לא יודע, אני לא זוכר איפה הוא אומר, אבל הוא אומר את זה פשוט. בכל מקרה הוא אומר שמי שרוצה שיתגלו לו סודות התורה, אז הוא צריך להיות במה שנקרא להיות אכזרי על בניו כעורב. מה זה אומר אכזרי על בניו כעורב? זאת אומרת שהעורב נתפס כחיה אכזרית. איפה זה כתוב? בוא נראה. בוא נחפש. איפה זה כתוב? עד טיפוש קנצה ובלעה. בא העורב ובלה את הזה. עד טיפוש קנצה, הנה, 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 הנה. להפוך אכזריות לרחמנות, שחתך את ראש הנחש. בכל מקרה, רבי נחמן אומר שסודות התורה, הם נקראים חושך. הסודות של התורה נקראים חושך. למה הסודות של התורה נקראים חושך?
על שם עומק המושג, לא זוכר איפה זה כתוב עכשיו, אם היה יותר אתם רוצה, בכל מקרה, רבי נחמן אומר שסודות התורה נקראים חושך, על שם עומק המושג, שקשה להשיג את זה, קשה להבין את זה, לכן זה כאילו כמו חושך. כאילו צריך להיכנס לחושך, לתוך ההתמודדויות. ורבי נחמן אומר שהיכולת שלך, אחת מהיכולות שאתה צריך, זה להיות סוג של החזריות כלפי עצמך. במובן שאתה כאילו מתאכזר לרצונות שלך. כי אם אתה מתאכזר לרצונות שלך, אז אתה מצליח להגיע לאין רצון. כי אם אתה אומר, אני רוצה לאכול, אתה מצליח להתאכזר לרצון הזה, להגיד לו, אתה לא רוצה לאכול, ולשבור אותו, אז אתה השתחררת מהרצון לאכול. אבל אם אתה שובר את הרצון לאכול, אז בעצם אתה נאחז ברצון שאומר, אני רוצה לא לרצות לאכול. אז עוד פעם אתה בלופ. כן, רבי נחמן אומר, אם לוקחים תאווה ושוברים אותה, מה קורה? נהיה שתי תאוות. אם לוקחים תאווה ושוברים אותה, נהיה שתיים. אם לוקחים תאווה ושוברים אותה, נהיה שתיים. במובן שאומר שאתה בעצם לא יכול לשבור תאווה, כאילו, כי אתה בסך הכל מדחיק תאווה אחרת. זה הרעיון. עכשיו, בוא נקרא מפה משהו. אז ככה, רבי נחמן אומר כזה דבר. להתגרות ברשעים אי אפשר, כי אי אפשר, אסור לך להתגרות ברשעים, אסור לך להכניס את עצמך למצבים שיכולים לגרום לך להרגיש רע. זה נקרא אסור להתגרות ברשעים. אז לא ילכנו בתאווה? לא, כתוב, אך להתגרות ברשעים אי אפשר. למה? כי כשמתגרה ברשע, אם אתה מתגרה ברשע, אם אתה אומר, ממה אני מפחד, בוא ננסה דווקא לעשות, להתמודד עם הפחד, והוא מתענח, וממשיך הרוח מהרב שלו בקליפה, הרוח שלו גדול בשעתו, ויוכל להזיק לו, חס ושלום. זאת אומרת, אם אתה תכניס את עצמך לקונפליקט, אתה יכול ליפול. אבל כן, לא כל אדם יכול להתגרות ברשעים. לא כל אחד יכול להגיד, אני אין לי בעל להתגרות, אין לי בעל להתגרות בפחד, אין לי בעל להתגרות בספק, אין לי בעל. לא כל אחד יכול להתגרות ברשעים. בדרך כלל, מי הרשע הכי גדול? הרשע הכי גדול זה החלל הפנוי. ולכן רבי נחמן אומר שרק הצדיק האמיתי, רק הוא יכול להיכנס לחלל הפנוי, כי הוא לא צריך לפחד להתגרות ברשעים, שלמרות שאין תשובה, זה לא מאיים על ה... כאילו, גם אין תשובה, זה לא מפריע בשם תשובה, כי הוא יש לו את האין שאלה. אז באין שאלה יותר חזק מאין תשובה. עכשיו, בן אדם רגיל, אם הוא נכנס לחלל הפנוי, הוא הולך לאיבוד. כי אתה יודע, החלל הפנוי הורג אותו לגמרי, אבל אם אתה צדיק מעל החלל הפנוי, זה אין בעיה, גם החלל הפנוי יכול להיות. רבי נחמן אומר, כן, לא כל אדם יכול להתגרות ברשעים, אם לא, מי שהוא צדיק גמור. רק אם אתה צדיק גמור, רק אז מותר להתגרות ברשעים. מה זאת אומרת? רק אם הגעת למצב שאתה מושלם, רק אז אתה יכול להיכנס לסיטואציות שיכולות לגרום לך להרגיש רע בלי לפחד מהם. הבנתי את זה? עכשיו, אבל מה זה צדיק גמור? וצדיק גמור הוא כשהוא בבחינת לא יעונה לצדיק כל אבן, דהיינו שכבר גירש וביטל כל הרע שלו עד שבטוח שלא יערה לו שום מכשול עבירה. ובדרך כלל אומר, צדיק גמור זה לא מישהו שהוא לא עושה עבירות, זה לא מישהו שלא כועס, זה לצורך העניין צדיק גמור זה מישהו שהוא בטוח שהוא אפילו בטעות לא יעשה עבירה. לא שהוא הפסיק לעשות עבירות, אלא שהוא בטוח שלא יערה, אפילו באופן הרעי, לא יערה לו שום עבירה. למה זה? זאת אומרת, צדיק גמור זה רק בן אדם שהוא בעצם, לא שהוא נהיה רוחני, אלא שהוא כבר בטוח שאין לו בעל להיות גשמי ולהישאר רוחני. הוא לא מפחד שיהיה לו רע? כן. לא, הוא לא מפחד, גם אם הוא ירגיש רע לא אכפת לו. לא שהוא אומר, טוב, אני, אין בעיה, אני לא ארגיש רע. לא, לא, גם אני ארגיש רע זה בסדר. עכשיו רואה, בוא נקרא את זה עוד קצת. והעניין הוא, כי יש ארבע יסודות. דרך אגב, רוב הפסקאות פה בספר מתחילות בעוד דבר. ותראה שפעם שאלת אותי למה זה מתחיל ב-ו, והנה, והעניין, וזהו, ועל כן, והמאה. ולא מזהו. זה לא אפשר משנה, תמיד אפשר שם. תמיד נכון, אני רואה פתאום ו. והעניין, כי יש ארבע יסודות, אש, רוח, מים, עפר, ויש בשורשם ארבעות יות הוויה, ולמטה פה ושם, והצדיק גמור, שהבדיל והפריש הרע מהטוב לגמרי, עד שלא נשאר לו שום רע, שהוא בבחינה זו מותר לו להתגרות ברשעים. עכשיו, מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר כזה דבר, שהצדיק רוצה להשפיל לו, כשהצדיק רוצה להרוג את הרשע, הוא מוכרח לרדת למידה הרעה ההיא שהגביר עליו הרשע,
אתה לא יכול לברוח ממנו. אתה חייב לרדת לתוך המידה הרעה, כאילו צריך להיכנס לתוכה, להיכנס לתוך הפחד, לחוות את הפחד, להכניעה ולקלקל את הצינור ההוא של הרשע שמקבל משם החיות שלו. זאת אומרת, אתה לא יכול להגיד, אם אני מפחד במשהו, אז אני פשוט לא אופיע שם. אתה יכול, אבל אז אתה לא יכול להיות גמור, אתה תמיד, עדיין לא אופיע לך בחלומות, אתה... אתה שומע? אתה מקשיב? רבי נחמן אומר כזה דבר, ש... כל רשע, אני אקרא את זה קצת דבר, כל רשע, יש לו צינור, שהוא מקבל דרך שם את הרוח שלו להשלים החיסרון. זאת אומרת, כל איזו תכונה רעה, אני עכשיו מסביר משהו לא שכתוב פה, אבל מה הכוונה? כל רוע, יש איזה שורש לרוע הזה. וכשהצדיק רוצה להשפילו, ואם הצדיק רוצה לבטל את הדבר הרע הזה, אז הוא מוכרח לרדת לתוך המידה הרעה, להכניעה ולקלקל את צינור ההוא של הרשע, שמשם מקבל החיות שלו. זאת אומרת, אתה לא יכול להגיד, בוא נברח מהרשע, צריך ללכת, להיכנס לתוך הבית של הרשע, ללכת לכפתור, של, כאילו אם הוא, יושב על, אם הוא ישן על המפתח, אתה צריך להוציא את המפתח מתחת לראש שלו, ואם הוא בלע את המפתח, יש בתום וג'רי פרק, שתום בלע את המפתח, ואז הם צריכים להיכנס לתוך הגוף שלו, להוציא את המפתח ולצאת הרוצה. אתה צריך להיכנס פנימה ולצאת הרוצה. אין אפשרות, אתה חייב להיכנס לתוך, אתה כאילו הרי רוצה לברוח ממנו. עכשיו, בשביל לברוח ממנו, אתה צריך להיכנס לתוך הברון שלו, לקחת את המפתח, לצאת החוצה, לפתוח ולברוח. המנחמן אומר, אבל כן מוכרח שיהיה זה הצדיק, צדיק גמור שאין בו שום רע. למה? זאת אומרת, כדי להגיע למצב שאתה יכול להיכנס לתוך הדרגון של הרשע ולהוציא, אתה צריך בעצם להיות צדיק גמור, כדי להיות בטוח שלא תתלכלך, שלא תיפגע, שלא תשמור על פסון. אתה כאילו יכול לשחוט. לא משנה כמה דם אף עליך, זה שקוף. כאילו, כאילו כל מה שקופץ עליך נעלם. אין לו אחיזה, אין לו שום אחיזה בכלל. למען לא יהיה כוח לרוח שערה שהוא עבור חיים של הרשע, לשלוט ולהזיק לצדיק בעת שיורד למידי הרע של הרשע לכלכלה. כי אין לרע שום תפיסה ואחיזה בצדיק גמור, ואין לו מקום לאחוז בו. זאת אומרת, הצדיק הגמור הוא כזה שהרע לא יכול לאחוז בו. זה לא שהוא בורח מהרע, אלא שהרע לא יכול לאחוז בו. זאת אומרת, הוא יכול להיות רע, אבל זה לא רע. עכשיו, ואז רבי נחמן אומר פה עוד דבר, שיש שני סוגים, כי יש מקום, תסתכלו. כתוב כזה דבר, בגמרא, אל תתחר במראים. מה זה אל תתחר במראים? אל תתגרה באנשים רעים. אז הגמרא אומרת, אל תתחר במראים, יש שם דבר שאל תתחר במראים, אז הגמרא אומרת, מי שליבו נקפו אומר כן. אז פרש רשי, הירא מעבירות שבידו. אז בגמרא כתוב שלמי אסור להתגרות ברשעים? למי שהלב שלו מפחיד אותו, ואת מי הלב מפחיד, אז הרשי אומר, הירא מעבירות שבידו. אם יש לך עבירות שעשית ועוד לא תיקנת אותן, אז אסור לך להתגרות ברשעים. אז רבי נחמן אומר, לא, לא, רבי נחמן אומר משהו אחר, שבידו די כאן. למה? כי באמת אין לו שום עבירה. רק שהוא ירא עדיין מעבירות שבידו וכוחו לעשות. זאת אומרת, כי הרע עדיין בכוח, כי לא זכה עדיין לבחינת לא יאונה לצדיק כל אבן. מה הכוונה? רבי נחמן אומר שצדיק גמור זה לא מישהו שהוא לא עושה עבירות, זה מישהו שהוא ביטל את הרע בכוח, בפועל ובכוח. זאת אומרת, לא רק שאתה לא עושה עבירות בפועל, אלא אפילו את הפוטנציאל שאתה עשה עבירה גם זה אין לך. תבין, זה הרעיון של צדיק גמור, ואז אתה יכול להיות בבית משוגעים, ואין לך שום בעיה. שום משוגע לא יפוך לך למשוגע. זה הרעיון שצריך להיות עינינו. אה, נכון, אמת. אמת. עכשיו, יש פה כמובן שזה תורה ארוכה, ואז רבי נחמן אומר פה כזה דבר. הוא אומר, שהיה אחד, זה בדיוק הפרות הקדושות, הוא אומר, שפסק ושיבר המידה רעה, ואף על פי כן, כי כל הזאת אומרת, אוקיי, ולא מסתגלן, אבל לא הצלחנו, כלומר, שאף על פי כן, למרות שהוא שחט איזה פרה קדושה, לא נתן לו להשפיל את הרשע ולצאת מתחת ברכיו, לא הצליח, אבל הפרה עדיין נשארת עליו בכלל. אף על פי שפסק ושיבר המידה רעה, אף על פי כן לא הצליח לצאת, ואז אמר לי, דילמה שקנית מידי מניו, האם לקחת משהו מהם, היינו שמה יש לך אחד מארבע יסודות שלא תיקנת בשלמות להפריד מנו הרע לגמרי?
כי רבי נחמן אומר, כל זמן שנשאר בו איזה אחיזה באלמה, מהרה של איזה מידה, הוא לא יכול להכניע את הרשע. זאת אומרת, עד שלא ביטלת את כל האחיזה של כל המידות הרעות, אפילו רשע אחד אתה לא יכול לוודא שהוא לא יחזור ויצוץ לך עוד פעם. זאת אומרת, עד שלא התמודדת עם הפחד, הפחד בשורשו בכל הפחדים, אפילו פחד אחד אתה לא יכול להיות בטוח שהוא לא יחזור אליך. היינו, שיש לנו קבלה, שכל מי שלוקח לעצמו איזה דבר תאווה ומידה רעה של הרשעים, היינו שיש בו עדיין איזה אחיזה מעמידות רעות, הוא לא יכול לצאת מהם ולהכניע. וכו' וכו'. עכשיו, איך זה קשור לסיפור שלך? עכשיו, דרך אגב, התורה הזאת נקראת, זה בכל מקרה, אחרי שרבי נחמן הקריא את התורה הזאת, הוא אמר להם, אם ישאלו אתכם, הוא היה בבית כנסת, הוא נתן להם את הסברים האלה, אז אחר כך הוא אמר לתלמידים שלו, כשתיסעו הביתה, אם יגידו לכם, מה יצא לכם מזה שנסעתם אליו? אז תגידו, יצא לנו רוח. מה יצא לך? יצא לי רוח. עכשיו למה? כי בתורה הזאת רבי נחמן אומר, שאתה צריך, כל פעם, עיקר חיות כל הדברים זה בבחינת רוח. וכשיש לך חיסרון, החיסרון זה הרוח. כאילו חסר לך רוח מסוימת, ומאיפה אתה מקבל את הרוח? את הרוח אתה מקבל מהצדיק והרב שבדור. זאת אומרת, כי הצדיק נותן לך רוח. אתה כאילו נשרף או משהו ואין לך רוח. כאילו, הנשמה שלך נעצרת. אתה לא יכול למצוא מרוב הצלמים. אז אין לך רוח, רוח, פו, פו. אל תראה, אני לא תראה, זה לא קרה שום דבר. הכל בסדר. כאילו... אוקיי, עכשיו, איך זה מתחבר למה שדיברתי איתך? כי אם אתה שוחט את הפרה הקדושה, אז עדיין הפוטנציאל גם שתקפוץ קיים. לכן, אתה לא יכול להגיד, טוב, בוא נשחט אותה והיא לא תהיה פה. צריך לבדוק למה אני בכלל רוצה לשחוט אותה, ולשחוט את הסיבה שאתה רוצה לשחוט. ואם תשחט את הסיבה שאתה רוצה לשחוט, אז כבר לא יפריע לך שיש פרה. אתה הבנת את זה? עכשיו תסביר מה היה. השאלה... כן, ברור שאפשר. סתם, לא ברור שאפשר. שום דבר פה לא ברור. אוקיי, כן. כמו שהסברת, אני לא שרוצה לשחוט. לדלג על זה, כי אם הוא יבין למה הוא רוצה לשחק. לא, אבל אם הוא רק יטפל בצורה, אם הוא רק יפתור את הבעיה בצורה שלה, אז הוא לא פתר את השורש. כאילו, אז בוא נגיד, מה שאני מנסה להעביר מסר, אתה לא רק צריך לפתור את הפחד, אתה צריך לפתור את האופציה לפחד. לא רק לפתור את הכעס, אתה צריך לפתור את האופציה לכעוס. עכשיו, איך אתה יכול לדעת באמת שאתה כבר פתרת את הכעס? כשאתה מסוגל לכעוס, ואתה לא רוצה לברוח ממנו. אם אתה טיפה מרגיש חוסר נוחות ברע, אתה עוד לא סיימת. זאת אומרת, כל זמן שאתה רוצה להיות מאושר, עוד לא, אתה לא מאושר. גם כשאתה אומר אני מאושר, אתה עוד לא מאושר. כשלא יעניין אותך להיות מאושר, אז אתה מאושר. ולכן, כשאני נגיד רואה מורה רוחני במרכאות שהוא רגוע, מחייך, אני אומר זה, אם אתה רק נושף לו את הרד, אם הוא שכח בכלל, הוא שכח בכלל את כל מה שהוא כתב בספר. לחיות את הרגע, לחיות את אתמול, את שלשום, ואם עכשיו תעשה לו נעסק, הוא כבר שכח. זה לא רציני. כשאני רואה אותו שהוא רב עם מישהו, ובכל זאת הוא לא מנסה לברוח מזה, אז הוא יכול ללמד אותי איך לחיות את החיים, כי הרוחניות בדרך, בעיקרון, היא מלמדת אותך איך להתאבד. רוחניות מובילה לפחד למות, ואם יש לך מספיק אומץ, אתה מתאבד, ואם יש לך עוד יותר אומץ, אתה נשאר חי ובא לבנוש אותי. כי בעיקרון, הרוחניות היא שונאת את החיים. אל תכעס, אל תכעס, אל תתאכזר, לא יודע, כל העניינים האלה. כי הם לא פותרים את הרע בשורשו. הם רק כאילו מתחברוכים ממנו, כאילו בוא נשב במדיטציה, אני לא מדבר עם אף אחד, אז לא נכנס. בוא נשב במערה, אז לא יבלבלו אותי. אז לא עשינו בזה כלום, כי אתה לא פתרת את הבעיה, כי אם יהיה פתאום יריות במערה, אתה בכלל חושב, מה יצא לך שעשינו מדיטציה? אתה פתאום זה. מדיטציה עושים באמצע הקרב. זה בדיוק, זה תפיסה הפוכה. זאת אומרת, ולכן הם לא יכולים ללמד אותך איך להיות מאושר, הם ממש לא יכולים ללמד אותך איך לגרום לעצמך לרצות להתאבד. מקסימום. אבל
מה שאני מסביר, אני לא מסביר לך, אני גם הליבה שתתאבד, אבל אני לא מסביר לך איך להתאבד, מסביר לך איך לחיות. זאת אומרת, במובן של איך להכיל את הרע, איך להיכנס לתוכו וכו' וכו', שאתה מגיע למצב, לא רק שאתה לא בורח ממנו, שאתה עוד יכול לבחור לרצות אותו. זאת אומרת, אני רוצה להרגיש רע. אתה נהנה מהרע, אתה תואם אותו, מתענג, אחר כך אתה גם רב איתו. אתה, זה כל הסיפור. לא, אה? אבל רק כשאתה פותר את הרע בשורשו, רק אז אתה יכול לשחק איתו. לא, אתם משחקים ביחד, אתה גם אתה אפילו משחק בך. אתה מושך אותו בחוטים ואומר לו לשחק בי, אבל אתה מושך אותו בחוטים. ומה האמת? אתה באמת מושך אותו בחוטים? אולי אין חוטים בכלל. אוקיי, מה אתה מבין? תן את הסיכום שטוב. מי רוצה לתת? אתה רצית להישמע, שתדבר. כן. אבל מה שהבנתי מהמאמר שם, חלק מהבנה שכבר מאמר... ואיזה מאמר? ורגע, ויש בספר, אני לא זוכר באיזה חלק, על הלשכות פרות קדושות. באיזה חלק זה? יש באיזה חלק? יש פרק שנקרא לשכות פרות קדושות. איפשהו זה נמצא. אולי בחלק השני כנראה. אוקיי, מה אתה רצית לשאול? לשאול. יש לך פה חלק שני. תביא חלק, תביא לי בבקשה חלק שני. אין פה, אין פה. אין פה, אין פה. בוא נראה. תביא... בוא נמצא את הפרק, שגם נגיד איפה זה, באיזה פרק. אני חושב שבשני. למה אני חושב שבשני? כי זה מתחיל באות לנו, ולמה זה בחלק השני. מה אתה רצית להגיד? רציתי לשאול, שם השתמיע לי ש... השתמיע לי ש... שאומר שקודם כל תהיה צדיק ואחר כך תכנס לגאות. נכון. זה סוג של פרדוקס. נכון, יפה, אתה צודק. אתה צודק. הבנת נכון. אומר, אבל כדי לשחוט את הפרות הקדושות, אני בשביל זה צריך להיות צדיק. אבל אם אני לא אשחט אותם, איך אני אהיה צדיק? אתה צודק, יש לו פרדוקס. אז אם תבין את זה, אז יהיה טוב. תבין, אבל תבין בבקשה. נסתכל. מי הבין את מה שהוא שאל? תסביר עוד פעם מה שאלת. שאלו, שם מה שהבנתי, באחד הפרקים, שם, אומר שכדי להתגרות ברשעים, אז אתה צריך להיכנס לשורש. להיות צדיק גמור. אבל אם אתה לא צדיק גמור, אז אתה לא יכול לגרות בשם. אז יש כאן שאלה, אז איך אתה נהיה צדיק גמור? אתה כאילו אם תהיה צדיק גמור, אז תוכל לשחוט את הפרות הקדושות. ולמה אם אתה צדיק גמור, מה? להתגרות בראש העיר? בשביל להשתעשע איתם, לא? לא רוצה להתגרות באיזה מישהו? למה אתה משתעשע? טוב, לא משנה. בכל מקרה, אתה באמת צודק, יש פה שאלה רצינית. ורבי נחמן אומר שאתה צריך, אתה יודע, אתה צריך את מה שאתה צריך. רבי נחמן אומר, תתקרב לצדיק, במחאות, ואז תקבל רוח חיים, ואם אין לך רוח חיים, אז תוכל לקחת את הרוח חיים של הצדיק, ואיתו להכניע את הרשעים. ככל שיהיה לך יותר הקדמות, יותר הבנות, יהיה לך יותר קל להתמודד עם קונפליקטים. זה בעצם משמעות הדבר. טוב, שאלות על הנושא? הבנו? מה את הבנת בכל הפרשייה הזאת? דברי, דברי, מה הבנת? אני תמיד נלחמתי באוכל, ותמיד היה לי את הפחד הזה שזה יחזור. אתה לא יכול, עד שאני לא רוצה בדיקה גמורה, אני לא יכולה ממש להכניע את זה. מה זה אומר בתפיסה שלך? מה זה אומר? שעדיין יש את ה... שאי אפשר להילחם כאילו בזה. תסבירי, לא, אבל מה זה אומר מבחינתך להיות צדיק גמור? זאת אומרת, זו השאלה שלך. צדיק זה כאילו, אתה לא מפחד מהרע. רק אם לא תפחדי להרגיש רע, רק אז פתרת את העניין.